שלום ילדים, אני כנרת דויטש והיום אני אלמד אתכם על ילדים ביצירת אמנות. ילדים ביצירות אמנות? יש דבר כזה? מישהו רואה מה אני מחזיקה על היד? אופ, אחת נפלה לי. אני אנסה לתפוס. תפסתי שלוש. למשחק הזה קוראים חמש אבנים. כשאני וההורים שלכם היינו ילדים צעירים, שיחקנו גם במשחקים. כן, כן, גם אנחנו היינו ילדים צעירים. אף אחד לא נולד מבוגר. שיחקנו משחקים בחוץ ושיחקנו בחמש אבנים. מכירים? לוקחים חמש אבנים שעשויות מתכת, ברזל או אפילו סתם אבנים שמצאנו בגינה, משליחים ותופסים בצורה מאוד מסוימת. אני ירושלמית והיינו נוהגים להגיד חתול, כלב וציפור. ציפור? כן, יש גם שיטה כזאת. הציפור זה לקטנים, החתול זה למתקדמים והכלב זה למקרקסים. זאת אומרת, הכי אלופים. אז למדתם גם ירושלמית וגם חמש אבנים. מוכנים להתחיל איתי? בואו צאו לדרך. אז נתחיל מהסוף. מה להביא היום לשיעור שלנו? בשיעור שלנו אנחנו ניצור קולאז'. איזה מילה מפחידה! מה אמרת? קולאז'. קולאז' זה הדבקה וגזירה של יצירות, של כל מיני עיתונים, תמונות, ותוך כדי אנחנו יוצרים גם יצירות אמנות. כן, למי ששואל אפשר לשלב ציור. אז להביא נייר, או בלוק ציור, או בריסטול. זוכרים? נייר ממוחזר. אנחנו שומרים גם על כדור הארץ. להביא ז'ורנלים, עיתונים צבעוניים. ז'ורנל, זה גם מצרפתית, למי שראה את הסוריאליזם. זוכרים? מצוין, ילדים. להביא כלי כתיבה, מספריים, דבק, עפרונות צבעוניים, או כל משהו אחר שאתם אוהבים לצבוע איתו. טושים. מה עולה על רוחכם? צבעי מים גם אפשר, פנדה. מוכנים? יאללה, בואו נצא לדרך. היום אנחנו נלמד על אומנים מפורסמים שציירו ציורי ילדים. נתבונן בכל מיני יצירות שהנושא המרכזי שלהם הוא דמויות ילדים. נכיר טכניקה אומנותית שנקראת קולאז'. דיברנו על קולאז'. ניצור בעצמנו דמויות ילדים בטכניקות קולאז'. ולפני כן אני רוצה לשיר לכם שיר. אתם מכירים? איך אדע ועוד אין ילד זו חידה. ותשובה לי אין כשאדע, לא אהיה כבר ילד, בינתיים לי שיר מתנגן, כן כן. מכירים את השיר הזה? כמובן, מי לא מכיר את השיר? תחשבו על המילים ואיך זה קשור ליצירת האמנות שלו. לא לענות לי עכשיו, רק לענות לי בסוף. אז יאללה, צאו איתי לדרך. התמונה שאנחנו רואים שייכת לאומן ספרדי מדהים שאני באופן אישי מאוד מאוד אוהבת. שמו פבלו פיקאסו, נולד וגדל בספרד. מה שאנחנו רואים בתמונה, זה הוא צייר את הבן שלו רכוב על חמור. כמה שאלות עולות לנו מהציור הזה. אז כן, כן, הרבה אומנים ציירו ילדים. בעיקר חלק גם ציירו את הילדים שלהם. כמו בציור שלנו. אז לבן שלו קוראים פאול. תסתכלו על הציור. לי זה נראה קצת דו-מימד, גם לכם. ולמה פאול לבוש לבן? אולי הוא מתכונן לערב ראש השנה? או לליל הסדר? או לשבועות? לא, לא, לא. פבלו פיקאסו לא היה יהודי. אבל זה כל מיני שאלות שמעוררות מחשבה. שימו לב לקו אופק לשמיים שמתנשקים או נושקים לדשא. מתנשקים? אמרתי מילה מצחיקה? כן. לפעמים זה קורה. נושקים לדשא או מתנשקים עם הדשא, זאת אומרת שהדשא מחובר אל השמיים. וגם לאדמה שהחמור דורך עליה. מה הציור הזה מעורר בכם? הסתכלו על פניו של הילד פאול. מה אתם חושבים? נעים לו לרכב על החמור? נוח לו? אנחנו לא יודעים, אבל אנחנו יכולים לנחש. אז מי האומן הגדול שאני כל כך אוהבת שקוראים לו פבלו פיקאסו? אחד הציירים החשובים בתולדות האומנות. כן, כן, כל הציירים שאנחנו מדברים חשובים. ון גוך, מונה, מנה, זה לא אותו אחד. רנואר וגם מגריט, כולם חשובים. נכון? אנחנו לא מכלילים. אבל כן, גם פבלו פיקאסו, אחד הציירים החשובים בתולדות האומנות, נולד בספרד בשנת 1881. אביו היה צייר ולימד אותו לצייר. איזה כיף, לא צריך מורה לאומנות. לא לגלות. הוא היה כל כך מוכשר שכבר בגיל 13 הוא ידע לצייר כמו ציירים מבוגרים שמציירים במוזיאון. הרבה אנשים ראו את היצירות שלו והתפעלו מאוד מאוד. אחר כך נמאס לו. והוא החליט לשנות אווירה, שינה מקצוע, החליט לשבור את הכללים, והוא עבר לגור בפריז. ויבה לה פרנס, אומרים הצרפתים, כלומר, יחי צרפת.
שם הוא הקים תמונה, סליחה, שם הוא הקים תנועה שנקראת קוביזם. מה זה המילה הזאת, קוביזם? אז אני אסביר. קוביזם בא מהמילה קוביות, גם פרצופים וגם סוגים של אנשים. אם הוא היה מצייר מישהי, היא לא הייתה נראית כך או כך. קוביזם, לפרק ולהרכיב מחדש. הוא היה לוקח את העין, מניח אותה פה. תעשו רגע גוגל. לא, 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 אל תעצרו את המצגת שלי. אחר כך תעשו גוגל ותראו נשים שצייר פיקאסו בקוביזם. האם אתם תמצאו אישה שלמה? מבטיחה לכם שלא. אולי בתקופות אחרות. כך נראה פסל וציור שצייר האומן פיקאסו בקוביזם. מה קורה לראש האישה משנת 1909? איזה פסל מוזר. אמנם היא מרכינה את הראש, אבל היא מורכבת מקוביות ומחלקים חלקים. בצד שמאל צייר את היצירה מז'ולי ב-1911 עד 1912. המון זמן לוקח לצייר יצירות. תסתכלו, איפה הפה? איפה העיניים? איפה השפתיים? איפה הגוף? אג! נחשו מה? הצלחתי למצוא יד בתמונה. כן, שם, שם למטה, בצד ימין, רואים? זה כמו פאזל, אבל שאי אפשר להרכיב אותו חזרה. כך ראה פיקאסו את הנשים בחייו. לא רק. אנחנו מדברים על הקוביזם. הייתה לו תקופה כחולה שהייתה מאוד עצובה, ושם האנשים נראים כמו שהם. הייתה לו תקופה הברודה. אוי, אני יכולה לדבר על פיקאסו יומם וליל. אבל לא לשם כך התכנסנו. אנחנו מדברים על ילדים ויצירות אמנות. נמשיך הלאה. או, יש כאן שני פסלים מאוד מאוד חשובים. זה שני פסלים שמתארים שתי ילדות. אז מה מוצב רוחה בתמונה הימנית של האמנית קטרין ויזבל, ילדה נטולת פחד? איך אנחנו יודעים שהיא נטולת פחד? האם היא באמת נטולת פחד? מה אתם חושבים? חנה אורלוף ציירה ציור שנקרא בני. האם זה ילדה? לא, לא, לא. בני, הבן שלה, ב-1924. אמרתי צעירה ציור? איזה מבולבלת. פסלה פסל. והחומר? ברונזה. ומה מבטאים הפנים שלו? תראו איזה הבעיה יש לו. האם זה כמו הילדה נטולת הפחד? או שהרשת הפנים שלו נעימה יותר? או מפחדת יותר? נסו לכתוב משפט אחד שכל אחד מהם אומר. הצייר אדוארד מנה מצייר כאן נער מפריח בועות בשנת 1867. מנה היה אחד מאבי האימפרסיוניסטים. כן, סליחה, שוב מילה מסובכת, אימפרסיוניסטים. עכשיו כולם אחריי ואיתי ביחד, מוכנים? 3, 4, אימפרסיוניסטים. מצוין, אמרתם מעולה. הוא נולד ב-1832 בפריז. והוא היה, מה זה אימפרסיוניסט? אז אני אספר לכם. אבל בקצרה, בסדר? אז ככה, האימפרסיוניסטים ציירו את הרגע. למה? נולדה המצלמה. אימה על המון המון ציירים, אמרו, מה? עכשיו למה צריך אותנו? אנחנו בפריז. לא צריך אותנו, יש מצלמה, מצלמים הולכים. אבל לא, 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 לא. אל תעססו. זה לא היה כמו אצלנו במצלמות הדיגיטליות שבתוך הטלפונים הסלולריים שלנו. ממש לא. לצלם תמונה היה לוקח הרבה מאוד זמן, נייר מיוחד וחומרים מיוחדים ולחסות את הבד ותאורה, ואם זה לא יצא, וזה היה נורא יקר. הסוריאליסטים ציירו את מה שהם ראו באותו רגע. הם אהבו גם לצייר מהר ובסקיצות עם המון המון צבעים. השמיים מעולם לא היו בתחלת, האדמה מעולם לא הייתה חומה, היא הייתה כתומה וצהובה ואדומה וירוקה והמון המון צבעים. וככה הם ציירו הסוריאליסטים. סליחה, האימפרסיוניסטים. רואים? גם אני לפעמים מתבלבלת. אז בתמונה הזאת זה נראה באמת כאילו זה קטע מצילום. כאילו עבר אדוארד מנה ליד הילד, חכה ילד, אני מצלם אותך. לא היה כך. זה לקח המון מאוד זמן. אבל תתבוננו בצבעים שאתם רואים בתמונה. זה עושה לכם מצב רוח טוב? איך נראה בדרך כלל ילד שמפריח בועות? איפה החיוך המאושר? בואו נחשוב וננסה לספר סיפור על הילד. איך קוראים לו? איפה התמונה צוירה? יש לו חברים? מה אתם חושבים?
אולי החברים שלו מביטים בו מאיפה שאני עומדת? ממולכם? באים מהצד ומסתכלים עליו מפריח בועות. האם הוא שמח? אולי זאת הבועה הראשונה שהוא מצליח להפריח וכל השאר כבר התפוצצו לו והוא לא הצליח. פעם לא היה את המכשיר הזה כמו שיש אצלנו היום, שאנחנו קונים בועות סבון מוכנות, טובלים ומפריחים. למשוכללים בינינו יש גם את אקדח בועות הסבון, שהוא גם יש לנו מחסנית כזאת, אבל רק לילדים כמובן, כן? מכניסים את המחסנית ויורים ואז יוצאת לנו המון המון בועות. פעם מלאכת הבועות סבון נחשבה הרבה יותר קשה. רוצים לנסות? קחו קערית עם מים, שימו סבון, תבלו קש, לא לשאוף, רק לנשוף, ותנסו להפריח בועה, כמו הילד החמוד הזה. או, מה אנחנו רואים כאן? הצייר האמריקאי נורמן רוקוול, אהב לצייר את עולם הילדים. אז אני אגלה לכם, לציור הזה קוראים השחייה אסורה, וזה משנת 1921. נורמן רוקוול היה אומן מאוד מאוד מוכשר, ומרוב שהוא היה מוכשר, הוא היה אחראי על שער של עיתונים, של עיתון מאוד מאוד מפורסם בארצות הברית, כמעט 40 שנה. שזה המון המון זמן. ומה שכיף בעבודה הקבועה הזאת, שכל פעם הוא יכל לצייר משהו אחר. אז בשלט כתוב, השחייה אסורה. מה הם עשו לדעתכם, ומדוע הם בורחים? נכון. אז אני שמעתי כאן ילד אחד שלוחש לי וצועק מהבית, שיכול להיות שהם התגנבו לבריכה בשעה שהבריכה סגורה, לקחו את הבגדים ומיהרו לרוץ. אבל ילד אחד כנראה נשאר רק עם הבגד ים, עם בגד ים או עם המכנסונים הקצרים שלו, כי אולי זה לא תוכנן מראש, וכולם רצים רצים שמה המציל, השומר או השוטר לא יתפוס אותם. זו תמונה גם שמנציחה את הרגע, כמו רגע של מצלמה. מוכנים? קליק! הלאה, אנחנו עוברים. בתמונה הזאת אנחנו רואים את האומנית ברט מוריסו מציירת ילדה שיושבת לבד עם חתול. אז השיטה הזאת נקראת רישום. מי שראה את התוכניות הקודמות שלנו ודאי כבר מכיר את טכניקת הרישום. יגיד לי, בטח כנרת, אני מכיר. אפילו הנה ילד אחד אומר לי מהמסך. תקשיבי, זו טכניקה ששימשה אז לעשות סקיצות. מה זה סקיצות? אני אסביר שוב. טכניקת הרישום זו טכניקה שלוקחים מפרון או פחם ומשרבטים, עושים את הסקיצה של הציור האמיתי. אבל היום לרישום יש מעמד אחר. היום יש תערוכות רישום בכל העולם, והרישום מקבל נופח משלו. מעמד. יש לנו גם רישומים צבעוניים. אז עכשיו אני אתן לכם משימה. קחו דף ועיפרון ונסו לעשות בעצמכם. אבל חישבו קודם על הילדה הזאת החמודה. מה האווירה שלה ברישום? קודרת. נעימה. מה היא מרגישה? מה הקשר בין האומנית לילדה ברישום? והיא מחזיקה גור חתולים. היא רוצה להתגונן, נעים לה, או שהיא יצרה רגע להפסקה מהלימודים. אז עכשיו ילדים, קחו את העיפרון שביקשתי ואת הדף. זוכרים? מצוין. ויש לכם דקה ליצור רישום. בהצלחה. אני אחזור אליכם. לא נורא למי שלא הספיק. אפשר לסיים לראות את המצגת ואת הסרטון הזה הנחמד, ולעשות מההתחלה. אני ממליצה את זה לגבי כל הסרטונים שאנחנו מראים פה. לא הספקתם? יהיה מועד שני, ותוכלו לעשות לבד בבית אחר כך, בנחת ובשקט שלכם. תגייסו גם את ההורים. האם ההורים יכולים גם לצייר איתכם רישום? בוודאי ובוודאי.
לא רק בשחור, אפשר גם צבעוני. הלאה, נמשיך. וואו, איזה ציור. מה אתם אומרים? כל כך מעניין אותי להקשיב לכם וליצור איתכם שיח. אבל אנחנו נתמקד בציור. אז שכל אחד יזרוק לי רגע מה הוא חושב על הציור. מוכנים? 3, 4? מקסים! אז הייתה כאן ילדה שאמרה שהציור מזכיר לה את החברה שלה הכי טובה שהיא לא יכולה לפגוש כרגע. וואו, ממש ריגשת אותי. אז כן, זה ציור על חברות. ולציור הזה קוראים חברות. לא חברות, חברות. זכרו. זה צויר בטכניקה של אקריליק. אקריליק זה חומר כמו שמן, רק שהוא מתייבש מהר יותר ויותר זול. תבקשו מההורים לקנות. על בד מהאומנית עירית רבינוביץ'. אז היא ציירה שתי ילדות שחיות בישראל. עכשיו תורכם לתאר את הילדות. אז בואו נתאר ביחד. שתי ילדות עומדות, כמובן שזה בקיץ לפי הבגדים והסנדלים. אז איכן הן נמצאות? אולי בבית של אחת מהן? מה הן אוכלות? כמובן שכולנו רואים שהן אוכלות מלון. לא, בצחוק, הן אוכלות אבטיח, ברור. אבל אבטיח לא כמו של היום. אבטיח מפוצץ גרעינים. בנות, אתן צריכות גם צלחת לזבל. מה מסמלת הסביבה ומה מסמלים המאכלים לדעתכם? תסתכלו משהו מוזר בחלון. הן אוכלות אבטיח בשיא הקיץ, ובחלון עם התריס המוגף יש תפוזים. זה פעם ראשונה שאני שמה לב לזה בציור הזה. יש פה איזה משהו מנוגד? גם בצבע האור יש משהו מנוגד. אבל מה שיפה שאפשר לגשר על הפערים ולהיות חברים של כולם. מה היחסים ביניהם? גם אני מסכימה איתכם שהם חברות. וזאת חברות מקסימה בעיניי. אולי גם האבטיח מתקשר לתפוזים? לחשוב, לחשוב. הלאה, אנחנו ממשיכים. הצייר האנגלי ויליאם הוגארת' צייר את הילדים שלו. במה הם שונים מילדים האלה מכם? קודם כל אני רוצה לספר לכם שוויליאם הוגארת' צייר פה תמונה שהיא מאוד מאוד ריאליסטית. זוכרים? ריאליסטית אמיתית. הוא הלביש את הילדים במיטב בגדיהם וכל אחד בתנוחה אחרת. ילד אחד מביט בציפור למעלה, ילדה אחת מצליחה, מסיטה הצידה ומרימה את סמלתה. רק הילדה בסמלה הכחולה עם הדובדבנים מסתכלת אלינו, כאילו מסתכלת, מה קורה לי? סליחה, מסתכלת על אביה שמצייר אותה ואוחזת בילדה הקטנה. אז אני אספר לכם משהו, גם בנצרות מדברים על צבעים וצבעוניות. ונכון, הכחול והאדום זה צבעים של קדושה. ואולי הוא התכוון למסורת? אנחנו לא יודעים. וגם הירוק והאדום שדיברנו עליהם מקודם הם צבעים משלימים. כמובן, לפי הבגדים נראה שזה משפחה עשירה. האם הם משפחה עשירה? האם הילדים שמחים ככה שאביה מצייר אותם? חשבו כמה זמן זה לקח לו. תחשבו על כל אחד מהילדים ומיקומו במשפחה. מי הבכור? מי הראשון? מי השני? מי השלישי? לא אומרים בינוני. מישהו פה אמר בינוני. לא אומרים בינוני, אומרים אמצעי. זה לא נעים להגיד בינוני. שימו לב לחתול בצד ימין. רואים את החתול? החתול על הכיסא של הילד. מה הוא עושה? האם יש יחסים בינו לבין הציפור? ממשיכים? וואו. נזריו גרזיאנו. אומרים איתי? אומן איטלקי מדהים. הוא עשה טכניקה של גרפיקה ממוחשבת, כי זאת העבודה שלו, ויכול להיות שכאן הוא השתמש גם במגזרות נייר. הטכניקה הזאת נקראת קולאז'. שוב אמרו איתי, מוכנים? 3, 4, קולאז'. מצוין ילדים. קולאז' זה גזירה והדבקה ויצירת מציאות חדשה. טכניקה אומנותית של חיתוך, אוקיי? של כל מיני דימויים על נייר. מי שיסתכל באתר שלו, יש לו גם תמונה מקסימה של שחקן הכדורסל המפורסם מייקל ג'ורדון, ובאווירה אחרת. מוזמנים לנסות? כתבו בגוגל. לא עכשיו, רק אחרי הסרטון. יש הרבה סוגים של קולאז'ים. אפשר להדביק ניירות צבעוניים שגוזרים על דף לבן. אפשר להדביק מגזרות שלכם על תמונות שהדפסתם או על עיתונים. אפשר גם לקחת את הגברת מהעיתון, לצייר לשפם ולשים אותה אולי באמצע הבריכה. מצחיק? יכול להיות. אני בטוחה שתשמשו בהמון חוש הומור.
אפשר להמשיך לצייר בעיפרון, בטושים, צבעי פנדה, צבעי מים, בכל מה שעולה על רוחכם, את הקולאז' המוטבע. וכמובן שיש עוד המון רעיונות. אמרתי כבר שהוא מאיטליה? יש עוד הרבה אומנים מכל רחבי העולם שהשתמשו בקולאז'. כן, כן, גם ישראלים. אתם מוזמנים לבדוק את זה. אז יש כאן כמה דוגמאות לטכניקות שנעשו בקולאז'. מה הוא עשה לגברת המסכנה הזאת? מסכנה? כלל וכלל לא. הגברת הנחמדה שיושבת לנו כאן באליטיסטיות, קיבלה מהאומן את המניפה? לא, לא, לא. זה צברון של ליצן, כובע, אף, והיא אוחזת, לדעתי אפילו אוחזת בחישוק. למה הוא הפך אותה? מגברת שמצוירת ונראית אליטיסטית מהמעלה הגבוהה, הוא עשה ממנה ליצן חצר. שזה מצחיק. אוי, זו דוגמה לקולאז' שאני מאוד אוהבת. הפיה החמודה מנסה לעוף. אבל מה יש? הוא הדביק לה כל מיני דרקונים ויצורים מפחידים. ליצירה הזאת קוראים פנטזיה שמימית עם תמרה טומונובה. מכירים אותה? לא. אבל אתם יכולים? או שכן, רגע, ילדה צועקת לי, אני מכירה. מקסים, חשוב מאוד לדעת על אומנים. את היצירה המופלאה הזאת גם הדביקו בטכניקת הקולאז', אם כי זה נראה יצירה אחת. נכון שרובנו לפעמים אוהבים לעשות את זה במחשב, אבל עזבו את המחשב, תשתמשו בחיים האמיתיים, בניירות, בצבעים, בדבק, לגזור, תהנו, תיצרו, תתלכלכו קצת. הכי כיף בעולם. הנרי מטיס היה אומן צרפתי חביב ואהוב מאוד. הנרי מטיס היה צייר שצייר בשמן. אבל מה קרה? עקב מחלה קשה הוא לא יכל כבר לצייר. אז הוא התחיל לעשות מגזרות נייר. כיסא הגלגלים מנע מבעדו לעשות את הדברים האלה. וכן היה יותר קל לו לגזור. תסתכלו, איפה הטוקי? איפה בת הים? מזהים? למה הוא קרא ליצירה כך? בואו נחשוב, תחשבו על הצבעוניות, על מגזרות הנייר. הוא באמת אומן אהוב ויקר. אז עכשיו אני נותנת לכם רגע למחשבה. את הקולאז' טוקי ובת הים אמרנו, יצר האומן מטיס מניירות צבעוניים שגזר והדביק על נייר לבן. אז כמובן שלטכניקה הזאת קוראים, כפי שאמרנו, מגזרות נייר. נסו לחשוב מדוע קרה מטיס ליצירת טוקי ובת הים. זוכרים? כבר שאלנו, אני בטוחה שאתם חושדים. האם אתם יכולים לדמיין על עצמכם מה חשב מטיס שיצר את הקולאז'? יש לכם דקה אחת בדיוק? כתבו לי. בבקשה. לקולאז'ים יש חשיבות מאוד מאוד גדולה בין היצירה לצבע, בין הצבעים לצורות למגזרות. אנחנו נדבר על זה כבר. אז עכשיו יש לכם עבודה. חומרים שונים שגזרתם, כי אני לא גזרתי אתכם, מדביקים על סוגי נייר שונים, כגון עיתונים, נייר צבעוני, גלויות ישנות, תצלומים ועוד. ספוילר, קדימון, אני גם עשיתי משהו ואני כבר אראה לכם. כך נוצרת משמעות חדשה מתמונות ישנות. לדוגמה, אם יש ילד שאף, ילד שהלך, אנחנו יכולים לשים לו את הידיים בצורה רוחבית, אופקית, ולעשות אותו אף בשמיים. חלום של כולנו לעוף בשמיים. זה מה שיפה בקולאז', אנחנו יכולים להגשים לכולם את כל החלומות, ואפילו להנציח את זה, למסגר ולתלות. אז אתם מצוידים? לא לשכוח, עיתונים, ניירות, דבק מספריים, צבעים, וכבר נצא לעבודה.
אז יש לנו כאן את התמונה של וינסנט מיצ'יה מתוך הסדרה זהב, וזה קולאז' ופוטומונטאז', שפוטומונטאז' זה קשור גם להדבקת תמונות, אוקיי? ועריכה של תמונות. אנחנו עוברים הלאה. אז יש לי מלא רעיונות לתת לכם לצייר קולאז'ים של דמויות ילדים. ילדים משועממים, כמו שלחלקנו קורה בתקופה הזאת, ילדים עם חיות מחמד, ילד עם אבא או עם אח או עם אחות או עם אמא, ילד משחק בחוץ, מה שקצת קשה עכשיו לקרוא לנו, ילד או ילדה לבד, בחדר, בסלון, במטבח, במרפסת, ילדים עם חברים, שזה האהוב עליי, ילדים במצברי הרוח השונים, זה קצת מזכיר לנו את האימוג'י. כל מיני כאלה פרצופים מכירים מהאימוג'ים? יכולים ליצור את זה לבד. או ילד בחדר, ומה ילד עושה בחדר? משחק, משתעמם, ישן? כל התשובות נכונות. איך ניגשים לעבודה? גוזרים מעיתונים, קודם כל אנחנו בוחרים לנו את הסיפור שאנחנו רוצים. לפני שאנחנו מתחילים לגזור מהעיתונים. אנחנו לוקחים את מה שאנחנו הכי אוהבים, יש לנו סיפור, נניח שאני עשיתי סיפור יצירה על מטיילים בטבע. אז גזרתי מעיתונים חוברות ודמויות של טיולים בטבע, ואז חשבתי, האם אני אצרף עליהם חפץ נוסף? תשובה היא כן, ותכף אני אראה. לגזור את החפצים וליצור סביבה של חוץ, מה שאתם רואים בחוץ, אפשר יער, אפשר שמיים, אפשר ים, כל מה שעולה על רוחכם, או פנים, בבית, בבית של סבתא וסבא, בבית של חברים, ואז אפשר לצייר משהו בנוסף. אם אני תמיד אוהב אצל סבא וסבתא לאכול קערה ענקית עם המון המון אוכל, אז למה שאני אסתפק בקערה קטנה? אני יכול לשים לי קערה ענקית ולידה גם את כל הממתקים והחטיפים שאני אוהב. אל תספרו לי אמא ואבא שאמרתי, זוכרים. יופי, סוד שלנו. ואז אפשר לצייר גם בועות דיבור, כמו בקומיקס, או מחשבה שמתארת. אני אוכל קציצות, אבל חושב על ממתק או על משהו טעים אחר. אפשר גם להביע מצב רוח דרך בועות דיבור. להדביק את כל הדמויות על הדף וליצור להם סביבה. ואז אפשר ליצור סיפור גם על הדמות וגם על מה שיצרנו. בואו נראה. אז לקחנו, אני לקחתי, כל מיני דפים וריסטולים שהיו לי בבית. מספריים אני מזהירה. רק בעזרת אבא ואמא, למרות שאתם גדולים אני יודעת, קחו מספריים שאפשר לגזור בהם שהן נוחות. חשוב מאוד. אז יש לנו עיתונים, יש לנו דפים צבעוניים, בריסטולים, סלוטייפ, צבעי פנדה ועיתונים שאני מאוד אוהבת. לא לשכוח דבק, מאוד מאוד חשוב. אז מציירים את הנושא שבחרנו. אני בחרתי טיול בחיק הטבע. אבל הדבקתי אותו ממגזרות נייר. ראיתם? חתכתי שני בריסטולים ירוקים. כמו אומן מטיס. מאוד חשוב לי הצבע. ואז הוספתי בצבעי פנדה את מה שרציתי. את השמיים ואת השמש. ואם תביטו היטב, תראו את עץ השיטה שגזרתי. ואת האייל שבאמצע, ואת חבורת המטיילים. זה אלמנט ההפתעה. אני תמיד רציתי לעוף, וגם עם חברים שלי. ראיתם את הצורה שהם עפים? כן, כמו צורה של הרבה הרבה מעופות שאנחנו מכירים. והנה, היום עשיתי לכם הפתעה, והבאתי את הציור. אז ככה הוא נראה, אופס, הוא התקפל לי פה קצת, ולא רואים את המטיילים. אז ככה הוא נראה בלי הילד שמעופף, וכך הוא נראה עם הילד שמעופף. אז אני יצרתי לי קולאז' ועכשיו תורכם. וזה קולאז' נוסף שאומר לנו, חברים, בקרוב תיגמר מגפת הקורונה, והכלב מסכים, אני נשאר בבית. ותראו איזה יופי השמש, דג שזורח. אתם רואים? זה יכול להיות גם סוריאליסטי, לא מציאותי מהשיעור הקודם שלמדנו, או מסרטונים אחרים שצפיתם. ילדים יקרים, אני מקווה שנהנתם, תשמרו עיתונים, תעשו הרבה הרבה קולאז'ים מנייר ממוחזר. שמרו על הטבע, תציירו, תתלכלכו, תגזרו ותדביקו ככל שאהבה נפשכם. מחכים לכם בסרטונים הבאים, אני כנרת וכל צוות המורים במתח. להתראות!